ספר ויקרא, ובאמת אנחנו עכשיו כבר מגישים וכבר אנחנו הצוות הדלקנו ביחד עם הורים את הפתיל, ובעזרת השם אתם ילדים יקרים, האש של התורה יעלה בעצמו בתוככם ויחזק אתכם מעלה מעלה במצוות התורה. אנחנו הכנו פעילות, גננות הכינו פעילות, אנחנו רוצים להסביר קודם כל איך מהלך הפעילות, מה תהיה מהלך הפעילות, אחר מכן נזמין את הילדים למקהלה שהכינו עם כמה שירים, ונמשיך יותר מאוחר גם לקריאת החומש וקבלת החומש. אז קודם כל נסביר את מה אנחנו עושים בפעילות. אנחנו הכנו, הגננות הכינו תחנות שונות, שהם נקראים לפי חמשת חמשי